בסייעתא דשמיא שואל אותנו אישה מלונדון, האם מותר לעשות רישיון על קוטנוע? וטוב, אז אני אוסיף. ודאי ש... רק שנייה, כן. על קוטנוע, אתה שואל גם על סוס וכל אלה. אז ודאי שאסור לאישה לעשות רישיון על אופנוע, היות וזה נוגע את כללי הצניעות, בגלל הפיסוק, וגם לא על... אסור לאישה או לבחורה לרכב על סוס, זה ודאי, ויותר מזה, גם לא על אופניים. אז כל הדברים האלה, מה לעשות? זה התיקון, תיקון הצניעות. כך כתב בשו"ת אשר חנן, חלק ג', סימן ס"ו, ואדם, אישה צריכה להיזהר בזה, יש כללי צניעות, מה לעשות? זה לא קשור לעולם החרדי או לא לעולם חרדי. כל בת ישראל צריכה להיזהר בזה. למעלה בשמיים מסתכלים עליה, וצריך להבין שיש דברים שלא עושים. לגבי ריצה בחוץ, ריצה בלילה שאף אחד לא רואה, בסדר, עדיף שתהיה אישי, כן, או הליכה בלילה שלא רואים, בסדר, צניעות, וללכת עם חברה כמובן, כי היום יש סכנות גדולות. עם מכנסיים ודאי שאסור ללכת ואסור לרוץ, ובטח לא עם בגדים צמודים, זה אסור לאישה, מה לעשות, אישה, אז זה נבחנת למעלה בעיקר, על צניעות. לכן, שיהיה לכם פורים קטן שמח, שפע ברכה והצלחה, חזק וברוך.